היום אני עושה סרטון מעודכן בנושא רשימה נפתחת. הסרטון הקודם הוא מאוד ישן והחלטתי לעשות סרטון מעודכן כדי שבאמת כל הדברים יהיו הרבה יותר ברורים והרבה יותר מעודכנים. אני מדגימה על אופיס 2016 ובואו נתחיל. אז יש לנו את הרשימה. כדי להציג את זה בצורה הרבה יותר יפה, אנחנו נעבור לכאן, בין שתי העמודות, כשהעכבר בצורה כזו, ונעשה קליק שמאלי כפול. ואז אנחנו מקבלים את כל הטקסט שכתבנו בעמודה אחת, במקרה שלנו בעמודה E. הרשימה הזאת תהיה מבוססת על כל מה שכתבנו כאן. בואו נגיד שאנחנו רוצים ליצור את הרשימה שלנו בתא הזה, בתא H2. כמובן שאתם יכולים לבחור כל תא אחר לפי מה שמתאים לכם. כדי שיהיה יותר קל אני אצבע את זה בצבע, זה רק כדי שיהיה לנו יותר קל לעקוב. אז אנחנו מדברים על התא הזה, ואנחנו עוברים כאן ללשונית נתונים. אנחנו לוחצים כאן על החץ הקטן, ואנחנו בוחרים אימות נתונים. בחלונית הזאת אנחנו מגדירים את הרשימה שלנו. אז קודם כל שואלים אותנו כאן מה אנחנו רוצים ליצור. אנחנו לוחצים כאן. במקרה שלנו מדובר על רשימה, אז אנחנו מסמנים רשימה. כאן האקסל שואל אותנו מה המקור שלנו. איפה הנתונים שמהם אנחנו רוצים ליצור את הרשימה? על מה אנחנו רוצים להתבסס? אז הרשימה שלנו נמצאת כאן. מה שאנחנו צריכים לעשות זה לעמוד כאן בתוך התיבה ופשוט לעבור לכאן ולסמן את כל הפריטים, את כל מה שכתבנו, ולעזוב. כל מה שנשאר זה באמת לעשות אישור, וזה הכל. אם אנחנו נחזור לכאן, אנחנו נראה שנוסף לנו כאן חץ. החץ הזה מסמל שיצרנו כאן רשימה נפתחת. אם אני אלחץ על החץ, אנחנו נראה בדיוק את אותם פריטים, את כל מה שכתבנו. כל מה שהיה לנו כאן ברשימה המקורית מופיע כאן ברשימה הנפתחת. וכמובן שאנחנו יכולים לבחור למשל מדפסת וזה מופיע. אנחנו יכולים לפתוח את זה שוב ולבחור למשל ראוטר. שימו לב שאת הרשימה המקורית שמופיעה כאן אסור לנו למחוק. אם אנחנו נמחק אותה לא יופיע שום דבר כאן ברשימה הנפתחת. אם אתם רוצים להסתיר את הרשימה, אתם יכולים לסמן אותה, לעבור כאן לבית ולסמן כאן את הצבע בתור צבע לבן. הרשימה עדיין קיימת, אבל אנחנו לא רואים אותה כי צבענו את הפונט בצבע לבן. דבר נוסף שאפשר לעשות כדי להסתיר את הרשימה, זה לעמוד כאן למעלה על העמודה, ללחוץ, לעשות קליק ימני וללחוץ כאן על הסתר. ושימו לב מה קיבלנו. הסתרנו את העמודה, הסתרנו את עמודה E, כל המידע עדיין קיים, אבל מוסתר. וכמובן שכאן הכל נשאר אותו דבר ואנחנו יכולים פשוט לעבור בין הפריטים השונים כרגיל. אם אתם רוצים להציג שוב עמודה שהוסתרה, אפשר לעבור לכאן, למקום שבו העמודה הייתה, ולעשות קליק ימני, ושימו לב שיש לנו כאן קו ירוק, כל מה שצריך לעשות זה ללחוץ כאן על בטל הסתרה. ואז אנחנו מקבלים שוב את אותה עמודה עם כל מה שכתבנו. אז עד כאן להפעם, אני מאוד מקווה שנהניתם. אם הסרטון הזה עזר לכם ולמדתם דברים חדשים, אני אשמח לשמוע, תכתבו לי כאן למטה בתגובות, ואם אהבתם, אל תשכחו לעשות לייק. אם אתם רוצים לראות סרטונים נוספים, תלחצו על כפתור, יירשם כמנוי, ועל סמל הפעמון, ההרשמה היא בחינם, ותקבלו הודעה על כל סרטון חדש. תודה רבה שצפיתם, שיהיה לכם יום נפלא, ואנחנו ניפגש כרגיל בסרטון הבא.